היי יקרות, כאן דפנה אביטל, מאמנת נשים בחיבור עצמי, זימון ויצירת מציאות. היום רציתי לתת לכם טיפ איך להיבנות מחדש. המציאות הכואבת שאנחנו נמצאים בה עכשיו תפקידה לעורר אותנו לשינוי, ריפוי, אחדות והתחדשות. שום דבר בעולם לא מתרחש בלי סיבה, והאמונה היא שהכל בסופו של דבר הוא לטובה. זאת הבנה שיכולה לחזק אותנו ביום יום ובעיקר בימים אלו. בכדי לעזור לנו ליצור פה עולם טוב יותר, אנחנו צריכות לבחור בכך, וזה מתחיל קודם כל בבחירה בי. לדאוג לטוב שלי, כי אישה מאושרת ושטוב לה מפיצה אור לעצמה ולסובבים אותה, וכך משפיעה טוב על הסביבה שלה, ומשם זה ממשיך הלאה לשכונה, לעיר שלה, למדינה שלה ולעולם כולו. אז בכדי ליצור את המציאות הרצויה לך, הפרטית והקולקטיבית, שאת זה אני מלמדת בתוכנית הליווי שלי, אנחנו צריכות להתחיל מעצמנו. כלומר, אם אנחנו רוצות לייצר תנועה בחוץ, היא חייבת להתחיל מבפנים. כל פעולה שתעשי, עדיף באנרגיה גבוהה, משדרת ליקום שמשהו מתחיל להשתנות. לכן אני מזמינה אותך להתחיל כבר היום, לעשות משהו חדש שלא ניסית קודם, כמו הליכה במקום חדש, להירשם לקורס חדש שמעניין אותך, לדבר עם מישהו חדש שאת לא מכירה, כדי להראות ליקום שגם את רוצה להיבנות מחדש, ולגלות לך בחלקים חדשים. גם בשבילי, לעשות את הסרטונים האלה זה משהו מאוד חדש, ולא טבעי. אך אני עושה זאת בשבילכם ובשבילי, כדי שנלמד כל יום להתמודד עם המציאות החדשה ולברוא אותה מחדש. אנחנו נמצאים בהגדרה מחודשת של המציאות, שמביאה אותנו למקום חדש, ובשביל להגיע לשם אנחנו צריכות להסכים לעזוב את הרגיל והמוכר, ולשנות את החשיבה והדפוסים האוטומטיים. עלינו להיות בתנועה, כדי לקבל לעצמנו על מנת להשפיע. אז בואי תתחילי כבר היום, לעשות משהו אחד שעוד לא עשית ולא קיים לך בשגרה ובהרגלים. וספרי לי אחר כך בתגובות איך הרגשת, ואילו דברים טובים וחדשים קרו לך או למדת על עצמך, בהמשך לכך. מאחלת לכולנו ימים טובים ושקטים, ושנצליח לברוא את המציאות הפרטית שלנו, יחד עם המציאות שנבראת כאן מחדש. אמן.